הפרגולות באלומיניום, מה שהיה שזה תחום שהוא, הקטע הוא שיש פרופילים מסוימים, יש יבואנים של פרופילים שהם מייבאים דגם מסוים של פרופיל. עכשיו, שבהרבה מקרים הוא לא קיים ברגיל, אין, נניח בא לקוח רוצה פרופיל שהוא דאבל טי בחתך 230, כמו שהיה לי עכשיו מקרה כזה, שהאדריכל רוצה דאבל טי גדול, כמו ברזל, אבל לא קיים. אז בנינו לו. אם אתה יש לך מספיק חזון ויצירתיות, אז אפשר לעשות הכל. הרבה מהקבלני האלומיניום הגיעו מענפים שעבדו באלומיניום, נניח עשו ויטרינות, תריסים, חלונות, דברים כאלה, ואז התחילו לעשות גם פרגולות. אז הרבה מהחברות האלה עושים דברים שהם בנאליים, לפי מה שקיים בשוק, לפי החומר שקיים בשוק. אז אין פה שום ייחודיות. אבל ברגע שאני הולך ובונה לאדריכל, שהוא בא מבקש ממני איזשהו פרופיל מסוים, ואני אומר, אוקיי, בסדר, בוא תן לי לחשוב על זה, ואז אנחנו מייצרים בשבילו במיוחד פרופיל כזה. אז זה יוצא, קודם כל הסיפוק הוא מטורף. לא קיים בלקסיקון אצלי מילה אי אפשר.